4 לוחמי שריון קפץ לגדר הגבול של רצועת עזה, סמוך לקיבוץ ניר יצחק. במשך שעות ארוכות ניהל קרב מול מאות מחבלים שניסו לחדור דרך הגדר. היום הטנקיסטים חזרו בפעם הראשונה מאז אותה שבת לאותו קיבוץ ופגשו את התושבים שאותם הצילו. הכתבה של ניצן שפירא. למעלה מחצי שנה חלפה מאז הוקפא צוות הטנק של עידו, ניצן, אליה ועידן לקרב חייהם באותה שבת שחורה. אותם חיסלו לבדם עשרות מחבלים והצליחו למנוע אסון גדול יותר בניר יצחק. היום הם פגשו לראשונה את חברי הקיבוץ. אין דרך להסביר את השמחה הזאת, לבוא ולראות אתכם יושבים פה, וברוך השם מאמין כולם בריאים ושלמים. מקווה שתחזרו לקיבוץ במהרה בעזרת השם, שכל השגרה הזאת תחזור, שיגמר כל המלחמה הזאת ויחזרו חטופים בעזרת השם. להרבה שעות היינו הכוח היחיד שיש לו את היכולת להגן. עשינו את הכי טוב שלנו. אם היינו יכולים למנוע הכל, היינו עושים את זה. גם היום קיבוץ ניר יצחק ריק כמעט לחלוטין מתושבים. חברי הקיבוץ מילאו היום לראשונה את חדר האוכל לאחר שהגיעו במיוחד מהמלון שאליו פונו, כדי לשמוע בפעם הראשונה את סיפור הגבורה של השריונרים. באינסטינקט נכנסים לטנק, פשוט ישר נוסעים לכיוון הגדר, עוד לא בדיוק יודעים מה קורה, פחות שומעים קצת בקשר, מבינים שקורה אירוע גדול, עדיין לא מבינים את סדר הגודל. עולים לגדר, לעמדה, תוך כמה דקות פשוט רואים כמות מטורפת של טנדרים ואופנועים ומחבלים שרצים. זה הכמות לא סבירה, לא חשבנו. אתה רואה טנדר ואתה אומר, טוב, בסדר, ואז הוא מסתכל עליו מאחורה ואתה רואה איזה 12-15 חבר'ה יושבים, צפוף, כאילו ברכיים לברכיים, עם נשקים באוויר, והם מוכנים להשמיד כל מה שהם רואים בדרכם. ב7 באוקטובר הצוות סגר שבת במוצב סופה. כשפרצה המתקפה, רב סרן רועי צ'אפל, זיכרונו לברכה, שהיה מ"פ בעורב נחל, הבין שמדובר באירוע חסר תקדים והורה לכוחות שתחת פיקודו לנסוע לגדר ולהשמיד את האיום. 4 קודקוד, קבל, יש לנו חדירה של חמושים ב-199, 221, 216 ו-227. מה שאתה מזהה אתה רשאי, אנחנו באירוע מורכב בכלל הגימל. כלל הגימל, אתה מושא התקפה, לא אף אחד אחר. וזה שינה לכולנו את החשיבה מרגע שמענו את הפקודה הזאת, ועברנו בעצם להתקפה חסרת מעצורים, ופשוט כל דבר שאנחנו מזהים ישר להשמיד, כדי להציל ולמנוע חדירה לפה כמה שפחות. צוות הטנק נע לכיוון גדר הגבול והחל לראות על טנדרים שניסו לחצות אותה בזה אחר זה. הם ניהלו קרב בלימה במשך כ3 שעות, השמידו 14 טנדרים, ומנעו חדירה של כ400 מחבלים נוספים לאזור סופה, והקיבוצים חולית וניר יצחק. באמת זה היה מלחמה מטורפת של כמה שעות ככה לגדר, פשוט בלי סוף, על עמדות, ותוך כדי גם חוטפים. כל מיני נ"טים ו-RPG. עסקתי בלהילחם ולעשות את התפקיד שלי ומה שאני יודע, לטעום פגזים, וכל התפקיד וכל מה שאתה יודע לעשות באנדרנלין, ואתה כל הזמן חושב עליכם ועל המשפחה שלך וחברים וכל מה שרץ לך בראש, זה לעשות את התפקיד שלך הצעה טוב ביותר ומה שאתה יודע. למרות קרב הבלימה ההירואי של צוות הטנק, עשרות מחבלים הצליחו לחדור לקיבוץ ניר יצחק וזרעו הרס רב. 7 מחברי הקיבוץ נהרגו, 5 מהם בלחימה בתוך הקיבוץ. 8 אנשים נחטפו מהקיבוץ ו3 מהם עדיין מוחזקים בשבי חמאס ברצועה. עם כל הכאב והאובדן שאנחנו חווינו, ודאי מחווים, וחוסר ודאות של החטופים שלנו, אנחנו היינו יכולים להיות במקום גיהנום הרבה יותר גדול. לראות אתכם ולדעת שבזכותכם אנחנו פה. על רקע ידי הפיצוצים שנשמעים כאן מפעילות צה"ל ברצועה, התושבים נערכים לעזוב את הקיבוץ ולחזור למלון, אבל ברור להם שהם עוד ישובו לכאן. פתאום כולנו נפגשנו פה, לא רק כמחווה לחבר'ה של הטנק. זה מפגש נראה לי חברתי שהיינו צריכים מחוץ לכל מקום שכל אחד נמצא בבית, כי זה הבית. אנחנו כן נחזור, אני לא אומרת שלא. עכשיו אם רוצים שאנחנו נהיה תקומה, אז יאללה, תקומו ותתחילו לעבוד. לראות את כולם מחייכים ולראות אותם בעיניים, רק עכשיו אתה מבין את המשמעות של הדבר. כבוד. יוצאים להפסקה ונחזור
עם הנערות שאביהן נחטפו לעזה, ועל מאור שחזרה מהשבי, גולשות גלים כדי להתמודד. וגם עדות מטלטלת, כתבנו עם שורדי הנובה שצרכו סמים לפני הטבח, ועכשיו מטפלים בעצמם. חבר שלי עשה לי ככה על הגב, אמר לי, תראה, יש שם טילים. הלכתי לבן אדם הבא ועשיתי לו ככה, הוא לא עניין אותו, המשיך לרקוד. כאילו אין מחר. צדק. עד היום אני לא מבין מה קרה לי. קראו לי גורו של משקיעים, ראיינתי לטלוויזיה, היה לי טור, הייתי כותב לגלובס. כל מה שהייתי נוגע בו זהב, זה היה מפחיד. שום דבר לא יכול לעצור אותי. 4